הרבה שמענו את המושג הזה, חזקת בשרי, היינו בכל מיני חנויות, ראינו הסלטים בחזקת בשרי, או בחזקת חלבי, והרבה אנשים רוצים לדעת מה הכוונה חזקת בשרי, מה הכוונה חזקת חלבי. אז בדרך כלל מסעדה שמוכרת גם מאכלי בשר וגם מאכלי פרווה, או לצורך העניין גם מאכלי חלה וגם מאכלי פרווה, אז הרבנות או הבדץ דורש מהם שיכתבו המאכל הוא בחזקת בשרי, המאכל הוא בחזקת חלבי. ונסביר גם כן למה. מכיוון שבאותו סלטייה בדרך כלל משתמשים שם גם לבשר וגם לפרווה, אז מאוד מסתבר שאת אותו כפית שהוצאתי מהבשר, גם כן מזגתי איתו את הסלטים וכדומה, לכן אותם סלטים מוגדרים בחזקת בשרי. אבל צריך לדעת שבחזקת בשרי הוא לא בשרי, מותר לאכול אחריו חלב, הוא רק פשוט חשש שמה קצת נכנס פה מהטעם של החלב וכדומה, לכן זה הכוונה חזקת בשרי. כמובן, אם זה יתבשל ממש עם בשר, זה לא נקרא חזקת בשרי, זה נקרא בשרי ממש, תפשיל בשרי. חזקת בשרי הכוונה חשש לכל מיני עירבוב של בשרי, ואותו בן אדם שאכל את החזקת בשרי יכול לאכול מיד לאחר מכן חלב. איסור אפיית לחם חלבי. חכמי זכרונם לברכה אסרו לאכול לחם שלשו אותו בחלב מחמת שאדם יכול לבוא ולטעות ולאכול אותו ביחד עם בשר. ואפילו אם לשו אותו בחלב והוא לא אכל אותו עם בשר, רוצה לאכול אותו לבדו, הרי אכילת הלחם הזה נאסרה. אסור לאכול את הלחם הזה. ויש שלוש אופנים מתי מותר לאכול אותו. או לחם קטן, או הכר ושינוי, או כאשר הלחם הזה הוא מתוק. מה הכוונה הלחם קטן? אם הוא אדם הכין לחם חלבי לצורך סעודה אחת, מותר לאכול את הלחם הזה, כיוון שהוא יסיים אותו מיד, והוא לא ישאיר אותו לאחר מכן ויגיד, יגיע איתו לידי מכשול, או שעשה איתו הכר ושינוי. כלומר, שעשה בצורה משונה, לא כמו שעושים לחם רגיל, בצורה משולשת, או בצורה של שמינייה וכדומה, בצורה כזאת שיהיה ניכר לכולם שזה לחם חלבי, באופן כזה יהיה מותר, או שכאשר העיסה מתוקה שאין רגילות לאכול איתה חלב, אין רגילות לאכול איתה בשר, יהיה מותר גם כן להכין לחם חלבי. אבל סתם להכין לחם חלבי יהיה אסור. חזקים וברוכים תהיו.